תוך חוק שנוי מחלוקת, ממדים ללימודים, בליכוד מתלבטים אם להצביע בעד או בנגד, ויש מי שמנסה לעזור להם להחליט, דור עזרד, אתה עם משהו מעניין מהחיילים. נכון, מחאה גדולה שנפתחה ברשת ממש הבוקר הזה, תמונות של חיילים שמעלים כיתוב, ממדים ללימודים, ולא מכשיר ממשלה, הם מחבלים, ציונות ערכים וביטחון, ורק אחר כך תש. 100% ציונות. כבר יש לנו גם תגובות, כך ברשת, חבר הכנסת אלי כהן אמר, אם הקואליציה שלכם לא מסוגלת להעביר חוק בעד החיילים, זה סימן שאתם בקואליציה לא נכונה. אז זה מאוד מאוד מעניין, החיילים אומרים, תצביעו נגד, זה לא מכשיר את הקואליציה הנוכחית. תודה רבה לך, דור.